משפחת תורמים, זו שאלה, זו סוגיה מעניינת. משפחת תורמים משוויץ התנתה תרומה לבית חולים שיבא בתנאי שתהיה ליהודים בלבד, כי הם תורמים מדי שנה 5 מיליון שקל לתוכנית תלפיות של תל השומר. בית החולים סירב לקבל את התנאי להדיר ערבים ומצא מקור מימון אחר. מקורב למשפחת התורמים אמר, מדובר במשפחה ציונית שאוהבת ישראל, העובדה שנבחר רופאה שאינה יהודייה גרמה להם לבטל את התרומה. מה עושים? כי זה מסובך, כי אנחנו בעד מדינה יהודית והכל, אבל על פי עקרונות מגילת העצמאות, שוויון בין אזרחים. אני לא אוהב את התרומה הזאת, אני לא אוהב את זה, אני חושב שאתה לא יכול לעשות כזה דבר, ואתה לא חושד בי וכולי וכולי וכולי. אנחנו חיים פה ביחד, יהודים, ערבים ודרוזים וכל זה. אני לא אוהב את הקטע שפתאום תהיה תרומה מסוימת ויגידו, אתם לא ואלה כן, אני לא אוהב את זה, טוב שהם דחו את זה. או שכולם מקבלים או שלא. אני אוהב את בית החולים שיבא, כי קודם כל אחד הדברים היפים בבתי החולים בישראל זה באמת, שם ובהמה שוק מחנה יהודה. כולם ביחד וזה, בתי חולים, אחים לצרה, מאושפזים, הצוות הרפואי, זה באמת דבר מאוד מאוד יפה, ומפסיד מי שלא תורם לזה. אבל המדינה לא יכולה להרשות לעצמה את זה, אבל תורם יכול להחליט למי הוא תורם. ואפשר גם להגיד לו לא. לא, בית החולים שיבא, היה צריך לקבל את התרומה הזאת בשביל את התרומה הספציפית הזאת, לרופאים יהודים, לפי בקשת התורמים, ולהשיג לרופאה הערבייה המצטיינת שלה. אבל זה לא מה שקרה. מה שקרה, המשפחה הזאת, יש פה שני ערכים, היא שמה על המאזניים, כן? מצד אחד היא רוצה לתרום, היא רוצה לעזור לרופאים יהודים, מצד שני היא לא אוהבת ערבים. ובגלל ש... רוצה רק ליהודים. תתנו לו לסיים. המענק ניתן ל9 או 10 רופאים בשנה, 8 רופאים יהודים ורופאה אחת ערבייה. אז הם לא אמרו, לא, הם ביטלו את הכל. זאת אומרת, לא... זו המשפחה של ניצולי שואה. מה זה קשור? זו רגע. אז זו המשפחה, זו המשפחה שהתחנכה רופאים יהודים. רגע, לא, זו המשפחה שחינכה והתחנכה על כך שאני אהיה איך הקודמים. הם רוצים לעזור ליהודים. אבל הם דווקאו לשאול לאורי. אני שואל שאלה, רבנו, הרופאה הערבייה הזאת תטפל גם ביהודים. כל כך הפריע להם לתת לטפל ביהודים. בדיוק, וזה העניין. איתה מה, אבל יש להם זכות. יש להם זכות, יש להם זכות. מותר להם זכות, להגיד להם. לגנות אותם. יו, זהו, סיימנו. מגנו כל כך. לא מגנים. לא מגנים. אנחנו נותנים פתחות פה לכולם, גם לקיצורים. אני רק מופתע להגיד. וגם למתונים. גם לקיצורים.